זה היה sign off timing. וכנושא האחרון בעצם של הקורס, אני אדבר על chip finishing ו-sign off checks. אוקיי? אז איך אנחנו מסיימים את הצ'יפ, ואנחנו נדבר על כמה וכמה נושאים. בטח אני לא אגע בכל הנושאים שקיימים, אבל אני אדבר על כמה. אז ההכנסה של פילרים וטיקאפים, תכנון ל-DFM, שכבר קצת דיברנו, בדיקת אנטנות, metal fill וסלוטינג, IR drop ו-electromigration analysis, logic equivalence, layout, verification, ו-seal rings. אוקיי? אז מה זה filler cells? כבר נגענו בזה בעבר, אז standard cell placement לא מגיע אף פעם ל-100% של ה-utilization, יש חורים בתוך הצ'יפ. מה הבעיה? וכל אזור של, יש לנו well-ים פה, N-well ואולי גם P-well, שהם צריכים לרוץ לאורך הרוז האלה, אנחנו צריכים לתת טאפים בהם, אם יש לי חור, אז בעצם עשיתי הפרדה בין N-well ו-N-well, יש לזה גם צרכים של מרחקים וכאלה ב-DRC, אז מה שאני עושה, אני מכניס איזשהו filler cell שיש לו פשוט המשך של ה-well הזה, לא רק שיש לו המשך של ה-well, יש לו גם את ה-VDD ו-ground שמשלימים את הריילים, ה-follow pins, למרות שכנראה שאני גם מחוות את זה בכלי בלי קשר, יש לנו densities של poly ו-diffusion, וכל מיני dummies שאני צריך בשביל polys, בשביל לייצר polys מהקטנים. אז אני מכניס לכל הדיזיין שלי פילרים לפני הסוף, ולא רק זה, אני יכול במקום פילרים להכניס decap cells, שזה בעצם איזה שהם MOS capacitors כאלה שמוסיפים לי עוד התנגדות, עוד קיבול בין VDD ו-ground, ויש מתודולוגיות כמה decapים להכניס אם בכלל וכדומה. metal density fill, אוקיי, אז על זה דיברנו במשולבים כבר, יש כמה נושאים, כשאני עושה etch למטל, הפלזמה etch הוא פועל שונה באזורים שיש הרבה מטל, ושיש מעט מטל, יכול להיות לי over-etching באזורים שהם יחסית ריקים, ולכן מה שאני אעשה באזורים כאלה, אני אמלא אותם בדמי פילרס, שהם סתם עומדים פה ולא עושים כלום, אולי אני יכול גם לבקש לחבר אותם ל-VDD ו-ground, בתוך encounter יש כלי שעושה density fill, אבל בדרך כלל גם כן את זה עושים בכלי חיצוני, כמו caliber, בעצם DRC שלו בתוך runset מסוים, יוציא לי GDS של איך להכניס densities, אבל מה שכן אני צריך לבדוק טיימינג אחרי זה, כי יש קיבול בין הנטים שהכנסתי, בין הדמיז האלה לנטים האחרים, ויכול להיות שאני ארצה להוריד חלק מה-density fillers אם הם מפריעים לי לטיימינג של ה-critical path. נושא נוסף בעצם שמשפיע לנו על density זה ה-CMP, ה-Chemical Mechanical Polishing, שהוא פועל שונה על נטים בגדלים שונים או density שונה של מטלים באזורים שונים. ומה שיכול לקרות אם יש לי המון המון מטלים באזור מסוים, יכול להיות שאני עושה הרבה יותר polish באזור הזה ואני יוצר erosion, אוקיי? יש לי מצב שיש לי לא רק את הדישינג הזה בתוך המטל, אלא גם שהוא הרבה יותר מדי צער וזה מעלה לי את ההתנגדות והכל. וזה לא טוב. אז בשביל זה אני צריך לעשות maximum density rules גם כן, לא רק minimum density. ובלי קשר, אסור לעשות מטלים יותר מדי רחבים, אלא אני עושה להם slotting. אני צריך ממש לעשות, במקום לעשות מטל אחד רחב, יש לי maximum width, ואני צריך לעשות מטלים יותר קטנים שמייצרים את המטל הגדול. אנטנה פיקסינג. אוקיי? זה גם משהו שאתם שמעתם כבר בעבר. יש לי hazard כזה כשאני מייצר את הצ'יפ בזמן תהליך הייצור, נוצרים יונים בתוך המטלים בזמן ה-etching וה-deposition, והיונים האלה יכולים ליצור מתח גבוה שמגיע לגייט צר של טרנזיסטור ושורף את הגייט הזה. אוקיי? מתי זה קורה? כשיש הרבה מטל שנוצר בתהליך ייצור מסוים, שפעם הראשונה שהוא רואה בעצם, שהוא רוצה להיפרק לאדמה, הדרך הכי טובה שלו זה דרך גייט. ולכן, מן המטריקה שאני בודק את זה, זה גודל המטל שמתחבר לראשונה לאיזשהו גייט, אוקיי? לעומת גודל הגייט, כי יכולים להיות הרבה טרנזיסטורים פה לאורך הדרך, ואם זה עובר סף מסוים, אז אני יודע שיש לי בעיה שנקראת בעיית אנטנות, אוקיי? אז איך אני מתקן את זה? אז בואו נראה. הבעיה המקורית היא כזאת. יש לנו פה איזשהו structure כזה, יש לנו פה דיפוזיה, למשל, source או drain של איזשהו טרנזיסטור, ופה יש לנו gate, אוקיי?
ייצרנו את מטל 1, אז היה מטל קטן כזה פה, ייצרנו את מטל 2, היו מטלים קטנים פה, אוקיי? ואז ייצרנו את מטל 3, בסדר? ומטל 3 היה מאוד גדול. המסלול היחיד שיש לאדמה, עם כל ה... איך קוראים לזה? כל היונים שנוצרו פה בתוך המטל הענק הזה, זה היה דרך הגייט הזה. בגלל שנוצרו, יכולים להיווצר הרבה יונים בתוך הדבר הזה, הם יהיו כל כך חזקים שיפרצו את הגייט ויהרסו את הצ'יפ. אוקיי? זה היה המצב. אז איך אנחנו יכולים לתקן את זה? אנחנו יכולים לבוא ולשים לב שיש פה דיפוזיה. הבעיה היא שהדיפוזיה לא מחוברת לדבר הזה. את מטל 4 אנחנו רק מייצרים אחרי שכבר ייצרנו את מטל 3 ושרפנו את הגייט. אז נדאג לזה שיהיה חיבור לדיפוזיה עוד לפני ש... זאת אומרת, באותו זמן או לפני שהתחברנו לגייט. אז מה שעושים, עושים ברידג'ינג. אני פשוט אוסיף via stack פה, קטן כזה אם אני יכול. אוקיי, עכשיו מה קורה? ייצרתי את מטל 1, ייצרתי את מטל 2, ייצרתי את מטל 3, עכשיו מיליתי את כל הפלח הזה שעדיין לא מחובר לכלום, במלא יונים. כשייצרתי את מטל 4, שימו לב, פה זה עוד לא מתחבר לגייט. לעומת זאת, זה כן מתחבר לדיפוזיה הזאת. דיפוזיה הזאת זה דיודה במתח אחורי. אני פורץ את הדיודה. וכל המטען הזה נפרק לאדמה, ורק אז אני בא ומייצר את מטל 5, ואני מחבר את הגייט, אבל לא קרה כלום, כי כל היונים שהיו פה השתחררו כבר. אז זה פתרון אחד שהראוטר יודע לעשות אותו, ובתקווה הוא יודע לפתור את כל בעיות האנטנות. לפעמים לא, ואם לא, אז מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה פשוט להגן על הגייט הזה, ולהביא לו דיפוזיה שיתחבר אליו. וזה אני עושה פשוט עם אנטנה פילר, זה איזשהו פילר שיש בו דיודה בתוכו, שם את זה ליד הגייט, ואז כשאני מייצר את המטל הארוך הזה, אז המטען במקום ללכת ולפרוץ את הגייט, הוא ילך ויפרוץ את הדיודה ויציל את הגייט. אני לא שם אותו בדרך, כאילו סתם, כי יש לו ליקג' דרכו, שאני רוצה למנע מהליקג'. טוב, IR drop ו-electromigration analysis, אז בעצם... דיברנו קצת על איירדרופ לפני כן, כדאי להריץ טולים גם, האמת היא הרבה יותר מוקדם מזה, אבל בטח בפול צ'יפ בסוף, שהם עושים אנליזת איירדרופ, מראים לנו מפת איירדרופ, גם דינמית וגם סטטית, כלומר, הייתי רוצה להכניס כל מיני וקטור-בייסט פיילס, שמריצים איזושהי סימולציה, מראים מה הסוויצ'ינג שקורה בכל מקום ומקום בצ'יפ, ומחשבים כמה איירדרופ לאורך הסימולציה, ורואים שלא עוברים ספים לא טובים. Logic Equivalence, גם כן דיברנו קצת, ראינו את הכלי, מה שאני עושה, אני לוקח את ה-Verilog הראשוני שלי, את ה-RTL, אני עושה לו סינתזה, place and route, אני מקבל איזשהו נטליסט בסוף, מה שאני צריך לעשות זה לוודא שהנטליסט הזה באמת שווה ל-Verilog שנכנס אלינו, ושימו לב, כדאי לעשות את זה בכל שלב לאורך הדרך, למה? כי בכל שלב אני עושה דברים, אני עושה סינתזה, אז אני בכלל משנה את ה-Behavioral Model לתוך Structural Model של Netlist, אבל גם אחרי זה אני עושה אופטימיזציות, אני עושה Place and Out, אני מוסיף Clock Bufferים, אני משנה גדלים, אני עושה כל מיני דברים, כדאי לראות שלא הייתה טעות או של Bug של הכלי, או Bug שלנו שהכנסנו לכלי, ששינה את הלוגיקה בדרך. Okay? חוץ מזה, בסוף אנחנו מקבלים גם את ה-Netlist ואת ה-Layout, ואנחנו עושים ביניהם LVS לוודא עוד יותר שהכל באמת מה שהתכוונו. עכשיו שימו לב, עוד משהו נורא חשוב פה, ויש פה איזושהי תמונה שמציגה את זה, זה נושא של power intent, אוקיי? אז דיברנו לפני כמה שיעורים על זה שיש UPF, שזה Unified Power Format של Synopsis, או CPF, שזה Common Power Format של Cadence, לא דיברנו יותר מדי עליהם, אבל אמרנו שבתוך הקבצים האלה אנחנו אומרים, איזה power domain יש לו איזה סוג של VDD ולכן איזה level shifterים צריכים להתחבר בין power domains שונים ואם יש לי power gates אז מתי ואיך אני יכול לנתק power domain מסוים ואם אני צריך לעשות retention של חלק מהstate וכולי. כל זה נורא טוב ויפה להגדיר את זה לבק-אנד ולהגיד אוקיי תשים פה power domain כזה ואת כל התאים האלה בתוך הpower domain הזה וביניהם תוסיף בפרים, אבל איך אני יודע שמה שיצא בסוף זה מה שהתכוונתי? הרי אולי יש לי אלפי level shifters ואם שכחתי level shifter בנט מסוים זה ממש רע. אז
קודם כל מה שעושים, מוסיפים UPF כזה או CPF כבר בזמן ה-RTL. אנחנו אומרים לדיזיין מראש מה ה-Power Intent שלנו. ואם אנחנו עושים את זה, ובאים וגם ב-Logic Equivalence שלנו, ב-Conformal או ב-Formality, אנחנו אומרים להם, תקשיבו, זה היה ה-Power Intent, זה היה ה-RTL עם ה-Power Intent, זה ה-Gate Level עם ה-Power Intent, תראה לי שמה שעשיתי ומה שהתכוונתי עובד, וזה הכלי שאומר לנו את הדבר הזה. Physical Verification, דברים שאתם גם מכירים, ה-DRC, צריך להריץ DRC לא רק על תא בודד, סטנדרט של בודד, כמו שאולי עשיתם בקורסים קודמים, אלא צריך להריץ DRC על כל הצ'יפ, זה DRC שלוקח הרבה יותר זמן וכו', זה גם בודק את ה-DFM'ים שלנו וכדומה, והבעיה הכי גדולה שמספר ה-DRC's הולך ועולה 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 ועולה, ככל שאנחנו מתקדמים בפרוססים, וצריך לעשות את זה, אין מה לעשות. אוקיי? היו גם כל מיני DRC's שמחקנו אותם בעבר, כמו תלונות על corner cells, אז עכשיו צריך להדליק את כל הוורנינגים האלה. LVS זה אחד השלבים הכי קשים בכלל בפול צ'יפ. צריך עכשיו לעבור LVS, לראות שמה שהראוטר עשה הוא באמת נכון. צריך לקחת בעצם את ה-Verilog שלנו המקורי, לא המקורי, סליחה, ה-Verilog שלנו של הנטליסט האחרון. את זה אנחנו בודקים מול ה-RTL ב-Logic Equivalence שזה שווה. אבל נניח שהנטליסט שלנו הוא נכון, אז אנחנו צריכים לקחת אותו, להעביר אותו בתוך תוכנה שנקרא V2LVS או Verilog to LVS, מתרגמת אותו לתוך, במקום Verilog נטליסט, ל-Spice נטליסט, לקחת את ה-GDS שלנו, לעשות extraction של איפה נמצאים כל הטרנזיסטורים והכל בתוך ה-GDS, בתוך ה-Layout, ואז אנחנו מקבלים שני Spice נטליסטס, מכניסים אותם ל-LVS, והוא צריך לתת לנו סמיילי בסוף, ואם לא, אז אנחנו צריכים לבדוק למה לא, וזה חלק קריטי לראות שבאמת מה שיצרנו, אין שורטים בין VDD לגראונד, ושלא עשינו כל מיני בעיות אחרות. ERC זה חלק מה-LVS שעושה גם את הבדיקת שורטינג, פלוטינג נט, וול בייסינג וכדומה. יש הרבה דברים שאנחנו מוסיפים לפול צ'יפ, בדרך כלל אנחנו מוציאים מכלי הבקאנד, מכלי ה-Place and Route, את הדיזיין שלנו, מכניסים אותו חזרה לכלי לייאאוט כמו וירטואוזו, ושם אנחנו מוסיפים את ה-Wire Bonding, שם אנחנו מוסיפים את ה-Labeling שעוזרים לנו לעשות LVS, ומוסיפים עוד כל מיני דברים מעניינים ומוזרים, כמו למשל לוגו, שאומר לנו נניח מה השם של הצ'יפ או הסוג שלו, אוקיי? כל מיני DRC rules מיוחדים לאזורים מסוימים, למשל את הרמים האלה, למשל אני לא רוצה לבדוק DRC רגיל אליהם, אלא DRC מיוחד של SRAM, כי זה עובר על כל מיני rules. סליחה, הכוונה הייתה פה, אבל על פה היה פה איזשהו analog block שאנחנו לא רוצים לשים metal fill עליו, אז אנחנו שמים metal fill blockage עליו, כל מיני דברים כאלה, אולי נשים fiducials או reticles, כל מיני צלבי איפוס כאלה שעוזרים למכשור לעשות alignment בין הדברים. בין היתר, נניח סתם דוגמה, logos וכאלה, זה עוזר לנו למצוא את האוריינטציה, לחבר את הצ'יפ באוריינטציה הנכונה לתוך הפקאג'. יש עוד הרבה דברים ושטויות שמוסיפים בסופו של דבר, שביניהם יש גם סילרינג, שזה ממש מסביב לצ'יפ, אנחנו שמים איזשהו ריבוע של guard bands כאלה, ששם בעצם אנחנו נחתוך את הצ'יפ, המסור שחותך את הצ'יפ, מן הסתם הוא לא יכול לגעת בצ'יפ, אחרת הוא הורס לנו את הצ'יפ, אז אנחנו שמים איזשהו רווח ואיזשהו יחידות, שהן גם תופסות כל מיני יונים ועוזרים לפרוק אותם, תוך כדי הפעולה הזאת של החיתוך. אפשר גם באזורים האלה לשים כל מיני test structures בשביל לבדוק את מהירות הפרוסס וכל מיני דברים כאלה. אולי הנושא האחרון זה resolution enhancement techniques, זה דברים שאנחנו עושים אחרי הטייפ-אוט בעצם, זה לא אנחנו עושים את זה לפני, אבל ייצור המאסקים, יש לנו, הדיזיינים שלנו ככל שאנחנו הולכים וקטנים, מה שאנחנו התכוונו לייצר, ייצרנו מאסק, ומה שיצא בוויפר הוא לא אותו דבר, אז כאן נניח 130 ננומטר, אותו L כזה שייצרנו, ושמנו במאסק, אז זה ממש יצא מכוער ולא אמיתי, בגלל דפרקציות, אז עושים Optical Proximity Corrections, OPC, ואז זה יוצא הרבה יותר נכון. זה לא מספיק, כי בטכנולוגיות יותר חדשות, וזה עוד יותר מסתבך מאז,
אנחנו צריכים גם לעשות phase shift masks, אז מה שאם סתם שמנו את האל הזה לא יצא כלום. אם סתם שמנו OPC, גם כנראה לא מספיק, אז צריך לעשות phase shift masks כאלה, שיש להם פאזות שונות עם OPC שונה על כל אחד מהם, ואז מצליחים לייצר את הדברים האלה. אתם יכולים לראות דוגמאות פה, זה מלבן כזה בלי OPC, הוספנו את הפינות האלה בתוך המאסק, ואז זה יצא הרבה יותר יפה. אבל יש גם רמות שונות של OPC, זה ה-OPC המקורי, זה ה-Layout או ה-OPC המקורי שעשינו. שמנו קצת OPC, או שמנו הרבה OPC, זה ייצר לנו מצב יותר טוב, רק זמן החישוב של לעשות את ה-OPC הזה הוא ענק, לוקח לנו הרבה שעות לעשות מאסק, המאסק יותר יקר, כל התהליך לוקח יותר זמן, אז יש פה טרייד-אוף מאוד גדול בין run-time של האלגוריתמים שמחשבים איך לבנות את המאסק או לא. phase shift masks, אז קצת דיברנו על זה גם כן בקורסים הקודמים, כבר עושים מאסקים עם פאזות שונות עליהם כדי ליצור גדלים שהם מתחת לגודל של הלייזר שאנחנו מייצרים אותו. אוקיי? אז זה הכל בעצם. אני רוצה להראות לכם דבר אחד אחרון שהבטחתי לחבר'ה בכיתה כדי לראות משהו על הפול צ'יפ הזה, והדבר הזה הוא נורא מעניין, ותכף אני אראה לכם אותו. אז בעצם החברים שלי בציריך, הם יש להם איזה גלריה צ'יפים, הם מוצאים הרבה מאוד צ'יפים, ואני רוצה להראות לכם מה אפשר לעשות עם כל הפילרים והדברים המוזרים האלה. יש בחור בשם פרנק שמה שהוא עושה את הדברים האלה. אז יש פה a table listing all chips, chips sorted according to years. אני אכנס לא לזה, אלא ל- table listing all chips. Okay, זה כל צ'יפים, כל השמות, רגע. ויש את הגלריה עם ה-thumbnails. thumbnails. Okay. זה מה שחיפשתי. אז א', יש פה צ'יפים שגם אני הייתי, לקחתי חלק מהם, אבל מה שהם עושים, לפני שהם מוצאים צ'יפ, אז זה צ'יפ בשם הידרה, אתם רואים? שזה צילום ממש במיקרוסקופ של הצ'יפ הזה. או במיקרוסקופ, או שזה פשוט ה-layout שלו. וכל צ'יפ, הם רושמים גם את השמות של האנשים שעשו את זה, וגם עושים תמונות יפות. אז אני ממליץ לכם להיכנס לאתר הזה, של ה-Chip Gallery, ו-Thumbnails, okay, ולהסתכל על כל מיני צ'יפים נורא יפים שעשו, הם היו משקיעים בזה פעם המון. עכשיו מה זה? לא, זה, אוקיי, יש פה עיניים וכאלה, ואפשר למצוא גם בין היתר צ'יפים שאני הייתי שייך אליהם. לא. בואו ניכנס רגע לצ'יפ גלרי, ל-table according to years, chip sorted according to years, אז אני הייתי גם כן שייך לחלק מהצ'יפים האלה פה, ועכשיו אני לא מוצא אותם. פולפ 2 אני הייתי שייך, הוא היה מכוער כי ב-ST28 חוץ מהשם ST פה ואולי איזשהו שם של הצ'יפ פה צריך לעשות פילרים מיוחדים ולא רואים כלום. טוב, אז זה הכל הקורס הזה ונקווה שנהנתם ובהצלחה במבחן.